בית חנן אל אדוני, בית ההיא לאמור, אדוני אלוהים, אתה חילות להראות את עבדך, את גודלך ואת ידך החזקה. אשר מאל בשמיים ובארץ, אשר יעשיכם מעשיך וכי גבורותיך. העברנה ויראה את הארץ הטובה אשר בעבר הירדן, ההר הטוב הזה והלבנון. אומרים רבותינו שמשה רבנו היה מבחר המין האנושי, האדם הגדול ביותר שקם בעם ישראל. ביום שנולד נתנבא עתיד אני לעלות לשמיים וללחם עם מלאכים ולהוריד את התורה לישראל. משה רבנו היה זה שמציל את עם ישראל כמה וכמה פעמים. אישה אחת ילדה במצרים 60 ריבו, זו יוכבד שילדה את משה, כך מובא גם בזוהר וגם במדרש. היה האדם הגדול ביותר. משה רבנו עליו השלום זכה שמי שאמר והיה עולם אומר לו פנים אל פנים, כי מצאת חן בעיניי וידעך בשם. משה רבנו רואה את רצון, מה אומר לו? ויאמר הרי נינה את כבודך. לא היה עוד אדם שביקש את הדבר הזה, הרי נינה את כבודך. ואז הקדוש ברוך הוא מראה לו קשר תפילין נראה לעניו. אז אנחנו לא מבינים את כל הביטויים וכל המושגים הגבוהים האלו, אבל משה רבנו זכה להעפיל למקום הגבוה ביותר שיש. היה מה שהיה בחטא מריבה, אור החיים הקדוש מונה את דברי המפרשים ואומר שלא נתקררה דעתו באחד מהם. אנחנו לא מבינים מה היה באמת החטא שמה. לאנשים גבוהים, מה לנו לנסות למצוא מה היה הפגם של משה? אבל אנחנו כן יודעים שמשה רבנו עליו השלום מה? לא שמעתי. אדיר במרום? כתוב שהקדוש ברוך הוא נקרא אדיר במרום, שנאמר אדיר במרום השם. שרבנו זה כינוי מושאל שלוקחים לו שהוא היה כזה גדול מאוד כשהוא עלה למרום, אבל הביטוי הראשוני הבראשיתי הוא על השם יתברך. עומד משה רבנו, אחרי מה שהיה בחטא מריבה, הקדוש ברוך הוא אומר לו שהוא לא נכנס לארץ. לו יצויר שאדם יש לו כל כך הרבה מעשים טובים, והוא קיבל עכשיו צו אישור כניסה. תבוא להשם יתברך, תאמר לו, ריבונו של עולם, זכיתי לתת תורה לעם ישראל לדורות עולם. הגמרא אומרת על הפסוק, אגורה בעונך עולמי מכסה בסתר כנפיך סלע. אמר דוד לפני הקדוש ברוך הוא, אני רוצה לגור בשני עולמות, גם עולם הזה, גם עולם הבא. אמר לו, אחי, אפשר שאדם יגור בשני עולמות? או שהוא חי פה, או שהוא חי שם. מה זה הגורה בעולך עולמים, שני עולמות? אלא אמר דוד לפני הקדוש ברוך הוא, יאמרו דבר שמועה מפי בעולם הזה, ויהיה לי הנאה לעולם הבא. שנאמר, דובב שפתי ישנים. הקדוש ברוך הוא נתן לו. ובאמת אומרים דברי שמועה מפי צדיק, הנאה היא לא כאילו הוא חי, כך כתוב. יש לו הנאה מזה. ראשים, אני יכול להסביר, אבל ראשי בבכורות למד א', כך כתב, שספתותיו נעות והנאה היא לא. טוב או לא? מצוין. מה אכפת לך אתה? לא אכפת לי, אני שמח. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. כבודו ישאיר לנו הספר שלו. אם נזכה להאריך ימים אחריו, לא נראה לי כבודו 120, אבל נניח, ייתן לנו, אנחנו נקרא, יהיה לך הנאה, תבוא בחלום, תגיד לנו איך זה. אנחנו לא מבינים איך זה אחרי. כך ראשי כותב, נאמן עלינו פרשן דאטה, שאם כך כתב, זו האמת. שהשפתיים שלהם נעות, מכאן אתה למד שכנראה שהבשר שלהם הוא לא מתקלה. כמו שבעל ההילולה בשבת הקרובה, רבי שמעון לוי, חיבר את הפיוט, בר יוחאי, מכירים, לא כתם פז על הזוהר, כל אחד איפה שאחוז, אני בשירים ואתה בזוהר. אז הוא עליו השלום נפטר בן 100, והוא שנים אחרי פטירתו היה סכסוך בין היהודים למוסלמים שם על המקום שקברו את רבי שמעון לוי, ואמרו לא, תפנו אותו. והלכו עד המושל, הוא היה שונא יהודים, אמר פתחו את הקבר. פתחו את הקבר ומצאו אותו שוכב עם הטלית, הם היו קוברים עם טלית פסולה. טלית עוטפת אותו, גילו את הפנים, ראו אותו כאילו נקבר עכשיו. בשרו עליו לא נרכב ולא העלה עובש ולא שום דבר אחר.
צדיקים, אנשים כאלה גדולים יכולים להשתמש בזכויות שלהם. כך הגמרא אומרת, מי שמת רבי חנינא בן תוסאה, בטלו אנשי מעשה. כך הגמרא בסוף סוטה. כותב רש"י, מה זה אנשי מעשה? בטוחים בזכותם, יש לו זכות. הגמרא מביאה עליו הרבה סיפורים בתענית, למשל, שהוא יצא פעם אחת, ראה את השכנה שלו בוכה. למה את בוכה? אומרת, הקבלן ברח לי באמצע. חצי יציקה עשה לי בגג וברח. ותכף יתחילו גשמים, מה אני אעשה? אין לי כסף. אמר לה, מה השם שלך? אמרה לו, איכו. אמר לה, איכו לימתי כשורייך. מה זה לימתו כשורייך? שיתרחו הקורות. ואז התקרה התארכה עד שנסגרה. לא כתוב בגמרא אם הוא גם עשה לעבודת פנים, אם עשה קרניזים בגבס, אם בפנים, לא, לא כתוב, אבל כתוב שהיציקה הוא שלמה בדיבור. כך הוא היה, לרבי חנינא בן דוסא. כל העולם כולו ניזון בשביל חנינא בני, וחנינא בני די לו בקו חרובים, מערב שבת לערב שבת. אז הוא היה גדול מאוד. משה רבנו יותר גדול מרבי חנינא בן דוסא, ודאי. אז למה הוא לא השתמש בזכויות שלו, במעשים הטובים שלו? אתה רוצה להיכנס לארץ? תגיד להשם. ומה תלמיד חכם שמזכה את הרבים, אתה אמרת שאין חטא בעל ידו. והתורה שלו מגינה עליו בעולם הזה ובעולם הבא. אני מסרתי תורה לכל עם ישראל. הזיכוי רבים שיש למשה רבנו יותר גדול מכל דבר. אז למה הוא לא שמח על תורתו? אין חבוש מתיר עצבו בבית האסורים, חזק וברוך. אז מה עם מעשים טובים? יגיד ריבונו שלום, אתה יודע מה? קח מעשה אחד טוב שעשיתי, קח אותו, תכניס אותי לארץ. אומרים רבותינו, מי יותר גדול, בעל מעשים טובים, יש לו הרבה זכויות ומצוות, או בעל תפילה? אומרת הגמרא, בעל תפילה. מניין לנו משה רבנו? מי לנו ממשה בעל מעשים טובים? ועם כל זה, ואת חנן אל השם בעת ההיא, מכאן למדנו כוחה של תפילה. אז כאן שאל אותי יהודי, אומר לי, יש שאלה קלה קשה. טוב, הוא למד ממני, אני תמיד הייתי אומר לו, יש לי שאלה קלה קשה, אז הוא למד ממני. אמרתי לו, כן, בבקשה, התלמיד עלה על רבו, מה עכשיו? אמר לי, אתה יודע שאני מתמודד עם ניסיון הרבה זמן, אני הפסקתי להתפלל. לא מתפלל. למה? כמה אני יכול למשוך? מגיל 19 הבנתי שאני רוצה להתחתן, אבל זה היה מוקדם בישיבות, ו-21 התחלתי לשמוע. טוב? אבל ב-19 כבר רציתי. מ-21 עד 22 זה שנה של תפילות, שחרית, מנחה ערבית, וגם במוסף בשבת וראש חודש הייתי מכניס את זה, רוצה להתחתן. כי אתה ציווית פרו ורבו, לא בשבילי. טוב, 22 התחלתי להוסיף בתפילות, שגם בשבילי אני רוצה להתחתן, כי מתחיל להיות לי הרהורים לא טובים. 23 אמרתי גם בשביל ההורים, הם מתחילים להסתכל עליי בצער, אני נכנס לבית, מה יהיה? יש הצעות, אין הצעות, אוכלים לי את הלב. 24, כבר כל החברים מתחתנים, אני כבר מתחיל להיכנס לקיבוץ שמה, לא מתאים לי. אומר לי, משנה לשנה הוספתי עוד אנשים, ואני מתפלל בשביל כולם כבר, אני רוצה להתחתן, אני כבר רוצה להתחתן. עוד פעם לצאת לפגישות, לא זה, לחזור חזרה, עוד פעם, לא זה, לחזור חזרה. מה יהיה? אומר חלס, אני החלטתי, גיל 28 זה עד כאן, מספיק. 7 שנים אני מתפלל על זה, תודה רבה. הפסקתי להתפלל. הוא יודע שאני רווק, שיחתן אותי בבקשה. לא רוצה, הכל בסדר. לא קרה כלום. גם רווקים יש יכולים להישאר. אז קצת מיואש, לא? נשמע קצת ייאוש. יש קצת ייאוש בקול שלו. אמרתי לו, אבל למה הפסקת להתפלל? הוא אומר, יש כאלה, בבא סאלי. הוא עוד לא מרים את העיניים, בורא עולם שומע. יש כמוני, הוא אומר, מה נעשה? מצווח קצווח אינן, כמה אני צווח להשם, שום דבר. לא זז שם כלום. אני לא יודע אם התפילה שלי מגיעה לתקרה. ממש דיבר בכאב גדול. אתה לא יודע מה זה יצחק, מה אכפת לך? מה, אתה יודע, מה זה 7 שנים להתפלל על דבר לא לקבל? הוא שיער שהוא לא קיבל את זה. טוב, אז הוא אמר, אני כבר לא מתפלל. חלס. אז אמרתי לו, מה השאלה? הוא אמר שיש לו שאלה, איזה שאלה? קלה. נכון? הוא אמר, קלה קשה, הוא התחיל איתי עם הקלה, קלה קשה. אמרתי לו, אז מה השאלה? הוא אומר לי, אם אתם אומרים שהשם יתברך, כי אתה שומע תפילת כל פה, אז גם את הפה שלי הוא שומע? למה הוא לא שומע? ואם תגיד שהוא שומע, למה לא נושעתי? ואם תגיד שאני נשוי ואני רק לא יודע את זה, אני לא מלאך, אני אומר לך שאני לא נשוי.
ואם אני לא צריך להתחתן, אז הוא לא מקבל תפילת כל פה. אז אני רוצה לדעת, השאלה שלי היא פשוטה. אם תאמר לי שיש אפשרות שהשם מקבל את התפילה שלי, ודאי, אני אחזור להתפלל. אללה ואחי, אל תגיד לי עכשיו כל מיני דברים, סגולות, סבעתי. 40 יום פרק שירה, 40 יום שיר השירים, 40 יום כותל, 40 יום ספר תהילים, 40 יום ספר דברים. די, מספיק. תכף אני בגיל 40 ושום דבר לא קרה. טוב, זה מרירות נפשו, אנחנו לא שופטים את הבן אדם שעובר צער. בפרט שזה ניסיון מתמשך, זה קשה מאוד. נכון או לא? בפרט בדור הזה, שהמצב של הצניעות הוא קצת פחות ממה שהיה זמן בן איש חי. אז מה נעשה? טוב, יש לך תשובה בשבילו? יתרו תעזור לו, כן? אז הוא רוצה לדעת איך? יש משהו שאני לא עושה טוב בתפילה? התפללתי במקומות הקדושים. התפללתי שחרית, מנחה, ערבית. אז מתי? תגיד לו מתי. מעט קודם, חצות הלילה. לאחר שיעור תורה, כן. מנחה של שבת. טוב, זה כבר חמש, יש את הבח שלו. שמה יפסיק להיות? בררן? אני אגיד לכבודו. זה באמת, התשובה הזאת היא נכונה לדור הקודם. למה? היה קצת יותר צנוע בחוץ. היום מסכן יהודי יוצא החוצה, אפילו הולך לבית המדרש. יכולה לעבור אישה אחת לא צנועה, חלילה, אבל יכול להיות. עכשיו הוא מסכן, התחתן כמו שכבודו אמר, ילך לרב, ישאל אותו, זו בסדר? כן, מתחתן. הוא התחתן איתה כי הרב אמר. אבל לא, יופי, אבל לא באמת מוצאת חן בעיניו. והגמרא אמרה חן אישה על בעלה, צריך שתמצא חן בעיניו. אם היא לא מוצאת חן, מחר מחרתיים הוא עבר ברחוב, ראה משהו שהוא לא כל כך צנוע, שם יש חן שקרי, שקר החן, מהבל היופי. כותב המהרש"א על הגמרא שאומרת, העלם עיניך מאשת חן פן תלחד במצודתה. כותב המהרש"א, מה זה אשת חן? אומר אשת חן זו אשת איש. שהסמך מם שם עליה חן שקרי כדי להכשיל את האדם. אז הוא מסכן, הלך ברחוב, ראה משהו ומצא חן בעיניו, זה חן שקרי. החן הזה גרם לו עכשיו להרהורים לא טובים, אז הוא אומר, די, אני אגדור את עצמי באשתי, מרן וסימן רשמם. חוזר לבית, ראה את אשתו, אמר, עזוב, מהפח אל הפחד הכנסתי. מסכן, היא לא מוצאת חן בעיניו. מה שכבודו אומר מתאים לכבודו ולאנשים כמו הרב, זה מתאים לרב ולאנשים גדולים, מתחתנים לשם שמיים. אנחנו אנשים פשוטים. אנחנו צריכים שתמצא חן בעינינו. צריך לאהוב אותה באמת. גם חיצונית, גם גשמית. מה זה? לא איסור, זה לא מילים גסות. לרצות שהאישה תמצא חן בעיני הבעל. זה הרצון. בבקשה. אפילו הרב הסכים לרדת לרמה שלנו עכשיו, להגיד לך, הוא מסייע אותנו. זה הדור. מה, אנחנו נשקר עליהם, נגיד להם, לא, לא תחתנו לשם שמיים, אל תסתכלו, בסדר. רב אהרון רוטה אמר, שהוא אומר לתלמידים שלו, הצדיקים, לא לכולם, שגם בפגישות לא צריכים להסתכל עליהם. למה? כל מה שאמרו, שהאדם מסתכל באישה, אין מקדשים את האישה עד שיראה, השם יראה אחרת, נאה ממנה חס ושלום. או יראה חס ושלום דבר מגונה ותתגנה בעיניו. וזה לא שייך אצלהם, שומרים את העיניים גם בתוך הבית, ולא מסתכלים עליה בכלל. בימינו מי שלא יסתכל על אשתו לא יסתכל יותר בחיים. היא לא תשאיר לו עיניים. אם היא טובה, אם היא לא טובה הוא לא יישאר בכלל בחיים. צריך להבין את זה. זה אני אומר לך באמת, היא צריכה שתפרגן לה, שתהיה שם, תגיד לה שהיא נראית טוב. זה האמת. אז אפשר להגיד שהוא בררן, אני לא יודע. אני לא הייתי בניסיון שלו. אם הוא מדבר בכזה כאב, כנראה שכבר העירו לו כמה פעמים ואמרו לו, ועם כל זה, הוא לא הצליח למצוא חן זה. הוא יושב בפגישה. זה טבע, אתה אומר. הוא אומר, זה לא רק בנשים, כנראה שהוא בורר בכל דבר. הוא גם עד שהוא אוכל, גם התפוח צריך להיות מאוד יפה לפני שהוא אוכל אותו. כל דבר, בסדר. יכול להיות. אני לא בא לשפוט אותו. בן אדם שבדרך כלל מגיע, מספר לך עכשיו צרה שלו, הוא לא מצפה שתשפוט אותו, בוא נצעק עליך. תבין אותו, בוא נראה מה אפשר ביחד לעבור את המשוכה הזאת.
כך אני מבין, כשאני נמצא בצרה חלילה, אני מבקש מאותו תלמיד חכם שיעבור איתי ביחד את הגשר הזה, לא שיצעק עליי. כך נראה. או, מוישה, בבקשה. הנה. תקליט אבל, תקליט. נו, זה חשוב, כן. זה כשהוא התחתן כבר. לא התחתן, כן התחתן. אבל עכשיו הוא מגיע לפגישה, הוא אומר לך, אני לא זוכר על מה חתמתי, על זו, על זו, על זו. מה שתיקח זה... מה זה מה שתיקח, מה זה מה? מה זה מה? הגרלה? אתה רב בקלפי? מה קרה לך? חלש, מוישה, זה לא... לא אכפת לי שתגיד שיקח פרסייה, לא אכפת לי. מהעדה שלך זה בסדר. שמעת חצי, עכשיו מה אני אעשה? הרב יודע מה הוא אומר? מה אמר שמה? מה שחתם את זה או את זה? לא, אבל איך הוא יודע את מי הוא בחר? הוא לא זוכר. הוא אומר לך, לא יודע. או, שכח. אמר לי מישהו, אומר לי, כהי לישנה, אומר, ישבתי בפגישה. אומר לי, ישבנו, הגיע מלצרית, רוצים כוס מים, בבקשה. הוא אומר, מרגע שהגיע מלצרית, אני כבר לא ראיתי מי יושבת בו. אומר, המוח שלי הלך, למה? שם ישמור. אז מה אני אעשה? אני צריך מישהי שיהיה פת בסלום. אני רגוע. וזה לצערנו, זה הדור. מנסים להעלים את זה, להגיד להם, לא, שמרחם, אתה בעל עבירה, מה אתה מסתכל בנשים. הקומר נרבה כותב, מי שלא מתאבה לנשים, חמור יותר טוב ממנו. כך כתוב בראשית חוכמה בשם הקדמונים רבי יצחק דמנעכו. רק מה? בדור שלנו נהיו יותר עם מלאכי השרת, כלפי חוץ, צריך מה פתאום, מתאבים לנשים, חס ושלום. אוי ואבוי. ואז מגיעים לשיבושים אחרים, אתה שואל בן אדם, אומרים שרבך חוטא עם אשת איש. של נעליך מעל רגליך, הרב שלי מלאך השם צבאות, הוא לוקח אותה לאצילות. הם לא חוטאים. אל תקרא לזה לחטוא, חס ושלום. מה אתה מבין? הוא מופשט מהגשמיות. אתה מופשט מהשכל, אין דבר כזה. רק זה הדור. אז זה השאלה באמת. הוא דחה את המזל, איך הוא יודע שהוא דחה את המזל? מה זה מה שבתחטוף? אבל איך יחטוף? לא, אני ידעתי שפה מלאכים, לא ידעתי באיזה רמה. חשבתי מלאכים בעשייה, יצירה, אני רואה פה בריאה והאצילות. שתבח שבא. אני אומר לך מלאכים ממש, הישלח יעקב. אז אני אמרתי לו, ככה, באמת זה ניסיון קשה, זה האמת. ניסיון קשה להיות נשוי בדור הזה ולא לחטוא. כותב רב אהרון רוטה על דורו, כן, לא עכשיו. תפליגו 50 שנה אחורה, הוא אומר, יש נשים בדורנו חצופות הולכות בשחץ. לפני 50 שנה איזה שחץ היה? מה הלכו? פה בירושלים מה היה? אבל ככה הוא אומר, אם היה בדור שלנו, מהקדושה שלו הוא היה עולה, חי היה עולה לעולם הבא. הוא כותב, שנשוי הדר בקרח ואינו חוטא בדור שלנו, השם מכריז עליו בשמיים. קל וחומר בן בנו של קל וחומר ושאין לו אישה. כתוב שהשם מכריז על ארבעה, אחד מהם רווק הדר בקרח ואינו חוטא. אז נשוי שזוכה לשמור על עצמו אשרה ואשרי חלקו, קל וחומר רווק, גרוש, אלמן. לא משנה באיזה גיל, שומר על העיניים, שומר על המחשבה, שומר על עצמו, אשרה ואשרי חלקו. אז אמרתי לו שהוא צודק, באמת קשה מאוד. אבל אמרתי לו, נאמנים עלינו דברי רבותינו, במשקת הגדולה כתבו, כי אתה שומע תפילת כל פה. אומר לי, אז איך? מה עם הפה שלי? אמרתי לו, אם דוד המלך כתב קרוב השם לכל קוראיו, אז זה גם אתה. נכון שהוא סיים לכל אשר יקראו באמת, אבל בוא נלמד ביחד. משה רבנו עליו השלום תופס את עמוד התפילה והוא מתפלל, והתחנן אל השם. כותב אור החיים הקדוש, אני אקריא לכם את הלשון, לא את כולו, אבל ששפתותיו יהיו דובבות, והוא יהיה מליצי אשר על כל הרווקים, הרווקות, גרושים, גרושות, אלמנים, אלמנות בישראל שהתחתנו בקדושה וטהרה. וככה הוא כותב. מה זה והתחנן אל השם בעת ההיא לאמור? אומר אור החיים, בפסוק הזה יש את כל התנאים שנצרכים לאדם כדי שתתקבל תפילתו.
כי הנה משה רבנו לא בחר במעשים טובים, לא בחר לשנות פרק אחד. כמו שהמדרש אומר, אמר לו השם בשני עליו פרק אחד, על הסלע והוא מוציא מים. לא תורה, לא מעשים טובים, הוא בחר רק בתפילה. יש כוח עצום בתפילה שאנחנו לא מבינים מהו. רק מה? איך מפעילים את הקודים של התפילה? באור החיים הקדוש ואומר. עוד נתכוון לדייק ארבעה תנאים הצריכים לקבלת התפילה. מה הם ארבעה תנאים אם נעשה אותם? צחי, אנחנו בפנים. באים לאכול שניצל בחתונה בלי נדר. כך כתוב. אחד, שיתפלל כעני הדופק על הפתח. כדרך אומרות החנונים ידבר רעש. יש שבן אדם אומר, השיבנו מתורתך וגמרנו מתורתך וגמרנו מתורתך, עושה בתשובה. זה דוגמה אחת. יש השיבנו אבינו לתורתך וקרבנו מלכנו לעבודתך. הוא מרגיש עני, אם אתה לא תחזיר אותי בתשובה אוי ואבוי. אז כבר חקרו רבותינו, השבות יעקב ועוד, אם יש דבר כזה בכלל להתפלל על תשובה. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. אתה רואה שתפילה היא למעלה מהכל. אז זה אחד. תחנונים ידבר רעש, להתפלל כמו עני המבקש על הפתח. רואים את זה, הרבה פעמים מגיעים אנשים אחרי התפילה לבקש כסף. יש אחד מבקש בשביל אחרים. אז הוא מדבר בנימה קצת לא נעימה. לא בשבילי אני עומד פה, בשביל חבר בכולל, כדאי לכם לתת, אתם תהיו, טוב. ויש אחד מגיע הוא בעצמו. מוריי ורבותיי, אני מתבייש לעמוד פה. רואי לי שהגעתי לזה, אבל מה אני אעשה כך וכך, ויש טיפולים. אתה שומע, תחנוני מדבר רעש. כך צריך להתפלל. זה תנאי ראשון. תנאי שני, שיבקש ממקור הרחמים. ומי כאשם אלוקנו בכל קורנו אליו, אליו ולא למלאכיו, אליו ולא לספירותיו, אליו ולא לצדיקיו. יש כאלה מתפללים לצדיק. אני מתפלל לצדיק. שהצדיק יושיע אותי. אומר אור החיים, אתה צריך להתפלל רק להשם. אפשר בזכות הצדיק, אפשר שהצדיק יהיה מליץ יושר, אבל לא משהו אחר. אז מה היה התנאי השני? להתפלל למקור הרחמים. שלוש, זמן התפילה. מה שיתרו אמר, זמן, הוא אומר שיש עת רצון. עת רצון זה מצוין, זה רבע מתוך ארבע. הלאה, הרביעי שתהיה תפילתו מפורשת. מה זה מפורשת? להגיד בדיוק מה אתה רוצה. בטח שהוא יודע. אתה שמעת כבר שלילד יש טיול מחר והוא צריך 100 שקל. הוא אמר לי אמא שלו, אמרה הולך לאבא. כשהוא מגיע אתה כבר שולף את 100 שקל? מה פתאום? אתה ממתין. אבא, כן, כאילו אתה לא יודע. כמו פרופסור אתה מדבר איתו פתאום. נעים לך שהוא מתרפק עליך. צריך 100 שקל. למה? אתה כבר יודע שיש מחר. יש עניין כזה. זה מפתח את הקשר. בדיבור נפשי יצאה בדברו. כשהאדם מדבר, הנפש יוצאת, היא נקשרת בנפש של השני. תפילה מלשון צמיד פתיל, חיבור לבורא עולם. זו המטרה הגדולה של התפילה. אגב, איך נגיע למצב שנדבקים בהשם? צריך לבקש. אני לא אבקש כי יש לי הכל. אומר השם, אז בוא ניקח ממך משהו. ואז אתה תתחנן, הגמרא ביבמות סמך ד', מפני מה היו אבותינו ואמותינו עקורים, מפני שהקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילתן של צדיקים. כלומר, מה העיקר? תפילה, מה הדרך להשיג את התפילה? תעשה אותם עקרים. צריך לצלוח את העקרות כדי להגיע לתפילה. לא הפוך. לא התפילה היא קוד סודי להוציא את האהבות שלי, את הרצונות שלי, את המאוויים שלי. לא. יש מה? רב? בטח שיש, אבל תכף נגיע לט"ו באב. זה אנחנו בשלישי, תכף. ט"ו באב, היום נהיה חג האהבה. למה? כתוב בגמרא, לא יהיו ימים טובים לישראל כ-15 באב, וכיום הכיפורים, נכון? כתוב או לא כתוב? זה היום הכי טוב בעולם. אז מסבירים הרבה פירושים. אחד מהם, שביום הכיפורים אנחנו עובדים על עוונות, להסיר את העוונות, כי ביום הזה יכפר עליכם ותאר אתכם מכל חטאותיכם לפני השם תתארו. העוונות יכולים להגיע רק לשתי אותיות אחרונות של שם הוויה. וו כדי שם הוויה. יותר מזה הם לא יכולים להגיע. אבל ליוד כדי שם הוויה לא יכולים להגיע, חוץ משתי עוונות. גאווה, גמטריה 15, שזה יוד כ-15, וכיבוד אבהם. אבהם זו מציאות של אהבה שממנה נוצר ולד.
לכן ט"ו באב יש בו כוח לתקן את מה שנפגם ביוד, כי זה מכוח האהבה. רק מה נעשה? כל דבר השם מוריד את זה בהסתר גדול. העולם קוראים את הקליפה החיצונית, קוראים לזה חג האהבה. אתם צודקים, אבל השאלה למה? תבינו למה, יש בזה עומק גדול. כל דבר, בקליפה החיצונית זה נראה צורה מסוימת, אבל האמת בגובה מרומים זה לא טעות. רק יש בזה רובד עמוק. מי שביום ט"ו באב יבין את האהבה האלוקית שיש שם. שהוספנו בתורה, זהו מה שהוספנו, הוספנו יום תבר מגל. זה מספיק כדי לתת אור לכל הדורות קדימה, כי האהבה שהשם אהב את ישראל שנתן להם את התורה. בלי נדרים, יהיה זמן ניגע בזה. אז זה היה הדבר השלישי, שמה יהיה? זמן התפילה, כדרך אומרו ואני תפילתי לך, השם עת רצון, שיהיה בעת רצון. והדבר האחרון שתהיה תפילתו מפורשת, לא להגיד אני רוצה זיווג. אלא צריך לפרט, מה אתה רוצה שיהיה בה? איזה דבר מוצא לכם בעיניך? הוא אומר, אני מאוד חשוב לי שיהיה לה מידות טובות. מה זה מידות טובות? זה גדול מדי. תפרט. מה? אני צריך שיהיה לה לב טוב, אני צריך שיהיה ענווה. צריך... מה עוד מוישה? מידות טובות. לבשל גונדי זה לא נקרא מידות טובות. לא, צניעות, כל אחד. אחרי שגמרת לפרט את המידות, אתה יש לך דברים חיצוניים, שהדבר הזה הוא באמת, תגיד את זה להשם. אתה לא אומר את זה דרך פריצות, אתה לא אומר את זה דרך זנות חס ושלום. אתה מדבר עם השם, עם אלוקים. אתה אומר לו, זה מה שאני רוצה, ככה אתה בראת אותי. אין מה לעשות. בסדר גמור. אומר, מה פתאום? יש מערץ חיות על הגמרא שאומרת, הטוב בעיניך עשה. יש. אבל... זה כשאדם יש לו מספיק אמונה לקבל כל מה שהשם יגיד. אנחנו קשה לנו עם רכב שמכרו ולא היה כמו שצריך. אני יודע כרגע מה נעים לי. זה מה שנעים לי, מה אני יכול לעשות? מה זה השורש הזה? אני לא מכיר. שורשים זה ירקות, לא? אני לא יודע. מה זה השורש הזה? לא יודע השורשים, זה תבוא בשתיים בלילה שם, באזור ההוא, יסבירו לך קבלה ועניינים. אנחנו אנשים פשוטים, אתה רואה, מנסים להתמודד עם ניסיונות, תראה איזה קושי יש לאנשים. אומר אור החיים הקדוש, כל הארבעה דברים הללו בפסוק הראשון בפרשה. אומר, וזה אומרו, ואת חנן, לשון תחנונים, זה כנגד התנאי הראשון, תחנונים ידבר רש. אל השם, ולא למלאכיו, לא לשרפיו, לא לספירותיו, אלא שביקש ממקור הרחמים, זה התנאי השני. בעת ההיא היא העת הידועה למשה רבנו שהיא עת רצון, כגון אחרי שהובטח לו שסיחון ועוג זה הזמן החל רעש לרשת את ארצו, שעת רצון עכשיו להפיל את המלאכים, שעת רצון גם כן לבקש את הבקשה שלי. זה התנאי השלישי. והתנאי הרביעי, למור שאמר דבר הגון מפורש. הבר ענה, וראה את הארץ הטובה אשר בארץ, בעבר הירדן, הר הטוב הזה בלבנון. מה קרה? למה אתה מפרט כל כך? תגיד, רוצה להיכנס לארץ. השם יודע. אומר משה, לפרט בדיוק. אמרתי לאותו בחור, משה רבנו יותר גדול מכבודו במעשים? אני משער שכן. טוב. ותראה, משה רבנו הביא לנו ארבעה תנאים נצרכים כדי לקבל את התפילה. מוכן? אמר לי כן, כמה זמן? 40 יום? אמרתי, זה אני לא אמרתי. לא כתוב פה 40 יום. רק מרוב 40 שהוא עשה, הוא חשב גם זה 40. אמרתי לו, לא צריך. אני מבין מדברי אור החיים הקדוש, שאם יהיה תפילה אחת, שהיא כלולה מכל הארבעה הדברים הללו, תראו שאתה צריך להתפלל כמו רעש, אני עומד בפתח. ואתה תתפלל את הדבר הזה כמו שצריך. להשם יתברך. הוא אומר לי, איך אני עושה את זה? אמרתי, אני אתן לך דוגמה כדי שתבין. תחנונים אני מבין שאתה יכול להתפלל, כי אתה באמת שבור לב, קדוש ברוך הוא יקבל ודאי. התנאי השני, אמרתי לו, תגיד לי, התפללת עכשיו, רק להשם, רק להשם. הוא אומר לי, כן. אמרתי לו, אחרי שאני אומר, רב פלוני נמצא פה. אתה תלך אף שייתן לך ברכה לזיווג? חשב שני, אמר לי, אני חושב שכן. אמרתי לו, אבל למה? כמה הוא גדול יותר מהשם? אם אתה מבין שהתפללת להשם, אז אני צריך שהרב השני יוסיף על הדברים. לא צריך, הגעתי להשם. אומר לי, הבנתי.
אני מתפלל רק להשם, גם אם המשיח בחוץ מחכה עכשיו, מברך אותי לזיווג, אני לא מקבל ברכה. בסדר. אחרי זה בעת ההיא, איזה עת שאתה רוצה. עת רצון הוא הביא דוגמה, מנחה של שבת, זה עת רצון. מנחה של שבת לדוגמה זה עת רצון, ואני תפילתי לך השם עת רצון. שם מתגלה המצח העליון, כל מיני דברים גבוהים. אדם לומד תורה, לפעמים מתחדש לו איזה חידוש, יש לו שמחה באותו רגע. עת רצון. הרמב"ן כותב שכל העניין של תפילה שהיא מצוות עשה דווקא כשיש לאדם צרה בחיים. לפי הרמב"ם לא. הרב פינקוס אומר, מכאן תלמד שפתאום יש לאדם איזה צרה. איזה צרה שתהיה. בין אם זה צרה מזדמנת, בין אם זה ניסיון מתמשך. אבל הוא מרגיש צרה, קושי גדול. הוא אומר, התפילה של האדם הזה כל רגע, בלי קשר לשחרית מנחה ערבית, על הנושא הזה, זה דאורייתא גמור. ראשון מדבר, לא סתם אדם. והדבר הרביעי, אמרתי לו, אתה מפרט בדיוק, אתה כותב על דף כמה דבר, מה אתה רוצה משתך? הוא אומר, לפחות יש לי 30 סעיפים. אמרתי לו, את כל 30 אתה מתחיל להקריא להשם. מה שאתה רוצה? אומר לי, זה ארוך. אמרתי לו, ארוך, אין בעיה. יש להשם זמן. הוא לא ממהר. לאט לאט, כל מה שצריך. לא אעלה אתכם בפרטים. הוא עשה את זה, יומיים אחרי. הוא מתקשר אליי אחרי 4 ימים, אמרתי לו, מה, התייאשת? הוא אומר, לא, אני סוגר וורט. אמרתי לו, סוגר וורט עם מי? עכשיו נפגשנו לפני 4 ימים, הוא אומר לי, כן, יומיים אחרי עשיתי את זה. בערב קיבלתי הצעה, אמרתי, לא יכול להיות, עובדים עליי כנראה. נפגשתי, הוא אומר לי, הרב, אני יושב בפגישה ובראש אני מסמן וי על כל מה שאני ביקשתי מהשם. 30, רשימת מכולת נתתי להשם, קיבלתי בדיוק. אבל קיבלת, אמרת, לא? חתמת על זה, מה חתמת? החתימה שלך שווה? חתמת בשמיים. האדם היה מבין מה זה תפילה שהוא פונה להשם. סיפר הרב בידרמן, שהיה קבוצה של אברכים שנוסעת מבני ברק, כולל שלם. נוסעים לראשון לציון. מגיעים לשם, לאיזה בית כנסת, עושים קירוב רחוקים. יושבים חברותות, לא שיעור, לא כלום. כל האברכים באים, מודיעים את זה לפני כן בבתי כנסיות, שיהיה בית כנסת פלונים, מגיעים אברכים, יושבים, כל אחד שרוצה, בכבוד. וככה זכו לקרב הרבה יהודים לכור מחצבתם. התחילה הקורונה, שנה נתק. אין מה לעשות. זאת אומרת, באזור סיוון, קצת התבהרו העניינים קצת יותר, התחילו יותר להיפתח, הראש כולל אמר להם, תראו, מי יודע כמה נשמות רצו ללמוד תורה ולא היה אפשר. אמרו לו, הרב היה סגור, סגור אפילו בתי כנסיות. אמר להם, נוסעים. נסעו באותו ערב, הגיעו לראשון לציון, הגבאי רואה אותם, אמר להם, כן, שלום עליכם, לא התגעגעת? אומר, התגעגעתי, כן, מסכות בבקשה ושתי מטר לשמור מרחק. הבית כנסת סגור. מה סגור? אני פותח 3 תפילות ביום וזהו. אמרו לו, אבל נפתח. אמר, אני שומר, תודה רבה. טוב. אמרו לו, תשמע, אולי נשב רק בחצר, איפה שהסוכה. אמר להם, אני לא יכול, יהיה פה התקהלות. זה לא בני ברק. אנשים יכולים להתקשר פה, יסגרו לי את המקום לגמרי. אני לא, אל תסבכו אותי. אמרו לו, אבל מותר, אומר, מותר, מותר, לא פה, תעשו שם. טוב, הוא בדרך כלל אוהב תורה, אבל מה יעשו? עבר שם איזה יהודי, מכיר אותם, אמר להם, בואו אצלי, אני גם עושה סיום מסכת בחניון שלי, נשב בחניון, מי שיבוא, נלמד שם, נוציא לכם כיסאות, נוציא סטנדרים או שולחנות, נלמד חברותות. אולי למוסי הופיע הבא. לא ידע. מראשון, לא ידע. חבל. ואז הם שאלו את הראש כולל, נלך איתו? אמר, אבל איך אנשים רגילים לבוא לפה לבית הכנסת? שמנו מודעות, איך הם ידעו שאנחנו שם בחניון? אמר להם, אני אשאר פה, אתם תרדו שם על החניון ממול, אני אראה אנשים, אפנו אותם לשם. לא, לא נעים שהרב יישאר. אומר, אני אשאר. אותי הם מכירים, אתם מבריחים, פעם זה מגיע, פעם זה לא מגיע. יראו אותי, מכירים. טוב, ירדו למטה לחניון, ארגנו את הדברים, הרב נשאר שם, מוציא ספר, אחרי 3 דקות עובר שם מישהו. שלום עליכם, שלום וברכה. אתה מכיר מקום שאפשר ללמוד בחברותה? אמר לו, מה זה מכיר? אתה לא באת בשביל זה? הוא אומר לו, אני רק עברתי פה. מה זה רק עברתי פה? מה, אתה חומד לצון? אתה לא ראית את המודעות? אמר לו, איזה מודעות? אמר לו, כן, מודק, אנחנו לומדים חברותות. אמר, יש לי רק עוד בקשה אחת. אמר לו, כן, תגיד, תפילין, אתה מכיר מישהו שיכול לתת תפילין? אז הראש כולל אומר לו, תראה,
פרצת לדלת פתוחה. בדיוק הבוקר נתרמו תפילין לכולל, בתנאי שיניח אותה מישהו בקביעות. הבוקר פנו אליי אחד האברכים, הנה אתה מגיע. הוא אומר, הוא מסיים לומר לו את זה, והבחור הזה התחיל לבכות בכי גדול. בוכה, בוכה, אמר לו, סליחה, מה אמרתי? פגעתי בך, מה אמרתי? אמר לו, לא, לא, אני אגיד לך, אני מתרגש. אני חשבתי שהקדוש ברוך הוא שומע תפילות רק של דוסים. אמר לו, מה? לא, דוסים, אתה יודע, אתה דוסי. לא, מה זה דוסי? חרדים, אוכלי חינם. חשבתי שרק שלכם הוא שומע. לא, למה ככה אתה אומר? אני אגיד לך, אני פעם הייתי דתי קצת, אחרי זה הידרדרתי להשפטות. הגעתי למצב קשה מבחינה רוחנית. עבירות קשות. התחילה הקורונה, ראיתי אנשים מתחילים להיעלם מהעולם, גם לפני גיל 70, 80, 120. הבנתי שהמצב לא פשוט, מישהו פה בא חשבון עם העולם. עצרתי, התבוננתי, אמרתי להשם, תשמע, לא יודע אם אתה מקבל אנשים גם במצב הקשה שלי הרוחני, אבל אני חוזר בתשובה. כדי להראות לך שאני רציני, שני דברים אני אעשה. ברוך הבא הרב. דבר ראשון, אני מקבל על עצמי ללמוד, אבל אני לא יכול שיעור, זה קשה לי. אני רוצה מישהו שישב איתי לאט לאט, יסביר לי, צריך חברותה. דבר שני, אני מקבל על עצמי תפילין בלי נדר. עכשיו אני הולך, אני לא יודע כלום. אני גר פה בראשון. יצאתי, אמרתי, טוב, אני אעבור, אלי לחפש בית כנסת. אמרתי, נחצה את הרחוב הראשי. ואז אמרתי לעצמי, מה אתה משקר? הרחוב הראשי מלא פריצות. אתה רוצה עוד פעם להסתכל בשטויות? אמרתי, לא אסתכל. אני אכנס ברחוב הצדדי. באתי לרחוב הזה. רק כדי לקצר. פתאום אני רואה אותך עומד, אתה נראה מהם. אמר לו, אני מהם, ואני הגעתי מבני ברק, ואני בכלל לא אמור להיות פה, אמור להיות בחניון ממול, והקדוש ברוך הוא אוהב אותך שנשארתי פה, אני. אמר לו, ואני נפעם מהשגחה הפרטית, אבל אני יותר נפעם מהכוח של התפילה, תראה איזה כוח יש. שעת רצון, קיבלת בדיוק מה שרצית. הוא לקח אותו שם לחניון, וישב למד, והוא התמיד, וזכה לחזור בתשובה שלמה. אומר הרב, תצא ולמד מה כוח של תפילה שבן אדם מתפלל מעומק הלב, הקדוש ברוך הוא מבקש. כל זה נכון על הצערות הקטנות שיש לנו, כל אחד, מה שיש לו. אבל יש לנו גם צערות כלליות, יש לדור הזה עכשיו חזיתות רוחניות שנפתחו. ואנחנו צריכים לבקש עבור השכינה הקדושה שיש לה צער, שהשם יתברך דוחק אותנו לפינה, ועומדים בריש גלי ואומרים, תתכוננו, הבתי כנסיות בימים נוראים, אתם מבינים כבר. אני לא אחזור על הדברים, הם אמרו את זה בפה מלא. אם אתם רוצים לסגור, בוא נסגור בחופש הגדול עכשיו. לא, אבל חופש הגדול דאורייתא, מי יכול לסגור? זה בעיה קשה. לכן כל אחד יתפלל שהקדוש ברוך הוא יאמר לצרותינו די. ואז יש עת רצון גדולה מאוד שכולם מתפללים, יפרשו טוב טוב שרוצים משיח ושכולם יגאלו, בית מקדש בנוי וישראל על אדמתם וכל הגויים ילכו מפה. אז הקדוש ברוך הוא יקבל את התפילות, וזו סגולה גדולה שאדם יתפלל על השכינה, שגם תפילתו תתקבל, יהי רצון שהשם ייתן לכולם כל מילי דמיתיו. כל הרווקים? רק רווקים. יהי שם אדוני מברך המתיו.